counterattack is starting. כאן לקקן, מזהה כמות גבוהה של כוחות אויב לכיווני. כאן 3, יורים עליי משלושה כיוונים, ויש תנועת אויב לכיוון ציר קראוזה. עבור. אני אומר שנית, אני לא רוצה לעזוב את המקום שלי, זה בלתי אפשרי, עבור. זה מה זה היה? הוא ראה את זה? אני חושב שזה מכוחותינו. זה לא שלנו וזה לא כאן. אני שומע את השריקה של זה. מה זה הדבר הזה? זה לא ירי מתכבד, זה RPG. מאיפה זה מגיע? אני לא רואה כלום. נפגעתי, הטנק שלי נפגע. זה טילי סרגל חדשים. וזונות, זה מערב, הם מפסידים את כל השטח. עמוס, תכניס פגז, שתמיד יהיה פגז בקנה, אנחנו במכבי. אש! לסגת, יש פה גשם של סאגרים, לסגת. ירי של מאות סאגרים, אנחנו בקו האש, לסגת. כאן קודקוד, תכניסו בהם אש. למה אתם מחכים? אין ירי, נתקע פגז! כאן קודקוד, אף אחד לא נסוג. תחזרו לרמפות שלכם ותדפקו בהם אש, ברור? כל הצוות שלי מרחיק, אין לנו שום סיכוי. חשוב שתסגרו את הציר, לא לסגת. זו פקודה, אני חוזר, לא לסגת. אני רוצה שתבוא תגבורת, אם זה אפשר יבוא. כאן שלוש, האויב חדר. כאן קודקוד, שפרו עמדה ותסגרו את הציר במיידי, לעבור. המפקד שלי מת, הטען מת, אני נוטש. בבקשה תשלחו לנו עזרה. אני לא רוצה למות. אני רוצה הביתה. الصهاينة كلهم ماتوا. احنا مسيطرين سيطرة كاملة على المنطقة. كل الاحترام ليكم وللجيش المصري.